ערב טוב חברים יקרים. אז לפני תחילת הסרטון אני רוצה להביע לכם תודה ענקית. אני חושב, גם שמתם לב שכבר כמעט 1,000,000 מנויים, ונעים לראות עד השנה החדשה שאתם מנסים לעזור. תירשמו מהחשבונות שלכם, מהחשבונות הפיקטיביים של סבתא, סבא, החתולים שלכם, הכלבים שלכם ושל השכנים. ובקצב הזה, עד השנה החדשה כבר נהיה 1,000,000. תארו לעצמכם, אנחנו איתכם. כמה אנחנו רבים. טוב, סתינו לשיחות נפש מה שנקרא. אבל זה לא מפריע לנו להמשיך את המסע המרתק שלנו לעולם של אוסטאוכונדרוזיס, ארתרוזיס וכאבי ראש. שבו אנחנו צוללים עמוק יותר ויותר יחד אתכם באלמנח הטלוויזיוני השבועי שלנו. ולבסוף, כשהגענו לתחתית, נדחוף את עצמנו כבר עם רגליים חזקות ועוצמתיות שהתחזקו, בלי קנקים בברכיים, ונצוף לקראת קרני השמש של הבוקר. אז חברים, היום נגלה יחד איזה שריר אנחנו צריכים למתוח כדי לשכוח לתמיד את כאבי הגב. ולפגוש את השנה החדשה לא רק עם 1,000,000 מנויים. יד ביד אנחנו מחזיקים זה בזה. כולנו יחד צופים, כיוונו את האנטנות. התאספנו מול מקלטי היוטיוב עם כל המשפחה, כמו שנהוג. ועל מה אני מדבר? איזה שריר אנחנו צריכים למתוח? היום נגלה איך לדאוג שהגב לא יכאב אף פעם, במיוחד בשנה החדשה. בשנה החדשה לא צריך שמשהו יכאב. אחרי השנה החדשה, קצת, יומיים שלושה אפשר שיכאב. את השנה החדשה צריך לקבל כשבריאים. אז השריר הכסל מותני, שאתם מכירים ממקור ראשון. הוא מורכב משני שרירים. כפי שנקבע על ידי המדען הדגול, תלמידו של הדגול, שוב, אבו עלי אבן סינה, נוסקו שידן נמודרה דידייב. מורכב משני שרירים. המותנאי, הנה הוא, והשריר הכסל. שני השרירים האלה לפעמים עובדים יחד ולפעמים עובדים בנפרד. וכאשר השריר הזה מתקצר, נוצרת בעיה בכך שקשה לרגל ללכת אחורה. קשה לשריר הישבן לעבוד. קיצור של שרירי המותן והכסל, זה מפריע לשריר הישבן לעבוד. שריר הישבן יכול לבצע תנועה בזוויות שונות. הוא יכול להזיז את הרגל שלנו פשוט אחורה, לכאן, להזיז, והוא גם יכול קצת באלכסון לפה בזווית של 45 מעלות, תראו, אני אראה במיוחד בשבילכם מנועים יקרים שכמעט מונים 1,000,000. הנה, זה בזווית של 45 מעלות לכאן. כשזה ב-45 מעלות, גם שריר העכוז האמצעי נכנס קצת לפעולה. ובמקרה הראשון, כשאנחנו פשוט נזיזים את הרגל לאחור, השריר המותני נמתח אצלנו, ובמקרה השני, כשהרגל הולכת בזווית של 45 מעלות לכאן, נמתח השריר הכסל הזה כאן. ובדיוק כשהשריר הכסל מתקצר, לעתים קרובות מאוד משתנה מנח האגן. כשהוא קצר, הוא מעוות את האגן. ומהצד שבו השריר שלנו קצר, הוא לעתים קרובות זז אחורה לכאן. כי במהלך התנועה, יחד עם הרגל, הוא מתחיל לזוז ככה. ככה בערך. אנחנו עושים צעד, הנה אחת, זה הולך אחורה. כי זה לא יכול לזוז בנפרד מהאגן, הרגל עושה את התנועה. אבל כשהשריר המותנאי מתקצר, אז במקרה הזה עמוד השדרה שלנו מגיב ומתעכל בצורה כזאת, כמו קשת. כי השריר המותני מושך את עמוד השדרה לכיוון שלו, תסתכלו, כן? הייתם חושבים שכאן צריך להיות שריר קצר, אבל ככה זה יוצא. למה זה ככה? נגלה את זה מתישהו. אז נעבור מה? נעבור ישר לתרגיל, או שעוד קצת? לספר לכם משהו? טוב, יאללה, בואו נתחיל. אז תראו, ככה זה. אז בין השרירים האלה לפעמים יש גם הידבקויות. כאן בדיוק. גם זה מקשה על העבודה שלהם. מה עוד היא עושה? כשהיא מתקצרת, הכאב לא מופיע בה ולא בפנים, כי בתוך השריר עצמו אין קולטנים. וכשתעשו עכשיו את התרגיל למתיחת השריר הזה, אתם אולי לא תרגישו שמותחים אותה. תרגישו מתיחה כאן, בקדמת הירך.
והיא גם כואבת ככה, לא איפשהו בפנים בבטן, אלא הגב כואב. מפרק העצב והכסל כואב. מפרק העצב והכסל כואב בדיוק כשנוצרים הידבקויות בין השריר הכסל לשריר המותן. הם לא יכולים להחליק אחד על השני, לזוז בחופשיות. וגם הגב התחתון עצמו כואב, כי שריר המותן עצמו גם מתכווץ ומקרב. הפתחים הבין חולייתיים מצטמצמים, ונהיה קשה להזיז את המפרק הבין חולייתי. אז חברים, עכשיו נעבור ישירות לתרגיל שפותח על ידי המכון למחקר מדעי של קוליאב לחקר מתיחת שריר המותן. כדי למתוח אותה, אנחנו נעשה קודם תרגיל, קלאסי תרגיל שכולם מכירים. אבל העניין הוא שבביצוע התרגיל הזה נמתח לנו רק החלק המותני הזה. אבל אותנו מעניין גם החלק הכסלי. למה? כי אנחנו הרי רוצים ליישר את האגן. אנחנו הרי רוצים שהוא לא יהיה עקום אצלנו. אנחנו רוצים לפגוש את השנה החדשה ולפגוש בשמחה את המנוי המיליון. מעניין מי יהיה המנוי המיליון. אני ארשם לערוץ של עצמי אחרון. אז בקיצור, תראו, השריר המותני, האפשרות הראשונה, קלה יותר, נעמדים ליד הקיר. מצטער בשביל זה קיר מיוחד. שמים את הרגל כך שהאצבעות יהיו צמודות אליה. שמים את הידיים על הקיר, ועכשיו עם הרגל שנמצאת מאחור, אנחנו דוחפים את עצמנו, והנה המשימה שלנו. יש לנו כאן שתי בליטות גרמיות כאן, זה נקרא קוץ הכיסל הקדמי העליון, עצם הכיסל. ומיד עם שתי העצמות האלה אנחנו שואפים להגיע לכאן, אל הקיר. רוצים לגעת בו. אם יש לכם בטן, אז הוא יכול לגעת לישון בקיר, אבל אל תתאכזבו מזה. בכל מקרה, תמשיכו לשאוף בעדינות עם שתי העצמות האלה אל הקיר. במצב הזה, אם אתם מרגישים מתיחה, הנה השריר נמתח אצלכם, תרפו קצת. הרגשתם את המתיחה, תרפו קצת, תחזיקו את הרגל האחורית ישרה, ככה. מתחו את השריר הזה והרפו. תנסו גם מצד אחד וגם מהצד השני. לעתים קרובות קורה שהשריר הזה מקוצר רק בצד אחד. בצד השני לא תרגישו מתיחה. בצד שבו הוא קצר יותר, תעשו את התרגיל הזה יותר. אם תוך כדי זה אתם לא מרגישים מתיחה, אלא מרגישים ביטחון עצמי, אתם שמים את הרגל האחורית אחורה, רחוק יותר, ואת הקדמית כבר מכופפים בברכיים. הידיים שוב משמשות לתמיכה על הקיר, ועכשיו אתם מתחילים לכוון את הברך לכאן, אל הקיר. כבר מנסים עם הברך. להזיז את הברך קרוב יותר לקיר, ככה, עם הברך. הרגל האחורית שוב על קצות האצבעות, וגם במצב הזה. מותחים את השריר, מרפים. מותחים, מרפים. כאלה תנועות כאן. תעשו 10 פעמים על רגל האחת, ואז על השנייה. וגם תעשו 2-3 סטים כאלה. בין הסטים תנוחו 15 עד 20 שניות. אם גם בזה הכל בסדר אצלכם, כן, אז אתם יכולים לנסות כבר את התרגיל הכי מעניין. כנראה שעד עכשיו לא ניסיתם אותו. ואם ניסיתם, אז כנראה לא הערכתם אותו. עד כמה זה יעיל? זו מתיחה דווקא של שריר הכיסל, החלק הזה כאן. לפני התרגיל הזה, אתם אפילו יכולים לבדוק אם האגן שלכם סימטרי. איך בודקים את זה? תראו. במהלך היום, אתם יכולים, או שאולי שמתם לב לזה קודם, האם קורה לכם שלרוב אתם עומדים כשאחת מהרגליים שלכם נמצאת לפני השנייה? לעתים קרובות, הרגל שנמצאת קדימה היא דווקא מהצד הזה. שגם האגן שלכם נמצא שם קדימה. ככה. וככה. עכשיו נעמוד עם הצד אל הקיר. את הרגל שקרובה יותר לקיר אנחנו מצמידים אל הקיר. את הרגל השנייה שמים לאחור בזווית של 45 מעלות. ככה, כדי שיהיה לכם נוח לעמוד. ועכשיו המשימה שלכם היא למשוך את הברך לכאן, אל הקיר. מי שהשריר אצלו ממש קצר, ירגיש כבר מתיחה אפילו במצב הזה.
כלומר, משכתם את הברך, חזרתם לאחור, אתם יכולים להחזיק בקיר, אתם יכולים להחזיק בחבר למשל. בחבר. אתם יכולים לא להחזיק, אם אין לכם חברים, בקרבת מקום. וכדי שיהיו לכם, צריך להירשם. ויהיו לכם 1,000,000 חברים עד השנה החדשה. ככה. מגיעים עם הברך. אני לא מכריח אתכם לשום דבר, פשוט. אם תוך כדי זה לא מרגישים מתיחה, אז השלב הבא, אתם מנסים לגעת בקיר כבר עם האגן. במקום הזה. כאן בדיוק. נגעתם עם הברך. עכשיו תזיזו את היד אחורה כדי שלא תפריע לכם. ותמשכו את האגן ממש צמוד לקיר כאן. כאן אתם אפילו עשויים להרגיש מתיחה חזקה יותר. איפשהו באזור הזה, נכון? אבל מה שנמתח זה דווקא שריר הקסם. לאחר מכן, בזמן ההליכה, אתם עשויים לשים לב שהצד יהיה ארוך יותר. אבל אם תפסיקו, אם תמתחו יותר מדי, תגזימו, אתם עלולים להרגיש שזה קצת מושך אתכם. כאן בחלק הקדמי של מפרק הירך, זה אומר שצריך קצת להוריד את ההתלהבות. לעשות את זה בזהירות. ואז הכל יהיה בסדר. נו חברים, הנה סוף סוף גילינו יחד מה בדיוק אנחנו צריכים למתוח ואיך למתוח את זה. זהו, זה הכל. תעשו לייקים, תכתבו תגובות, תעשו ספורט, תעזרו להורים שלכם. מתראה בפעם הבאה. להתראות.